אז בקיצור, אני כזה אומרת וואו ושיאו ו... אומייגאד, זאת מיכל מהיוטיוב, וואו, אומייגאד, תראי שם! מה קורה? מה? הנה מיכל מהיוטיוב! אני לא מכירה אותה, אבל... אומייגאד, טוב, לא משנה, אני חייבת ללכת להגיד לה שלום, כאילו סלפי, כאילו תמונה, לאינסטוש, לפייסוש, לוואו! What the hell? טוב, אני חושבת שאני אבוא איתך. רגע, אני צריכה להראות טוב לפני כן. סדרי לי את השיער. טוב, עכשיו את נראית מושלם. צ'לק! מה את נותנת לי סטירה? Oh, sorry, מאמי. טוב, יאללה, בוא נלך אליה. יו, נראה לי מזהים אותי. צופה בי? איך קוראים לך? וואו, איזה שם יפה. מה, גם חברה שלך צופה בי? לא? בסדר. יו, את כזאת יפה. יא, איזה חמודה, תודה. בת כמה את? מגניב. מגניב. מאיפה את? מה, את מאלה שמגיבות לי תמיד וזה? לא? כן? מגניב. איזה קטע בדיוק היום העליתי סרטון. ראית אותו? מגניב. אהבתי את השמלה שלך. ורוד, מאוד יפה לך. וואי, אני צריכה לחזור היום הביתה, לארוז את התיק, כי אני טסה ביום שני ללונדון, ואחרי זה אני צריכה להשקות את העציצים. וואי, אני מדברת עליך כאילו את חברה שלי. כאילו, כל הצופים שלי הם חברים שלי. יואו, אפשר חיבוק? רגע, את רוצה שנצלם? יואו, בוא נעשה סלפי. כן, גם חברה שלך יכולה להצטרף. יו, אני כל כך הולכת להעלות את זה לאינסטגרם. אפשר, נכון? תודה, מאמי. יו, את כזאת מקסימה. גם את מקסימה. טוב, היה לי ממש כיף לדבר איתכן. שיהיה לכם שבוע טוב, ביי! איזה חמודה. וואי, את לא מבינה איך היא התלהבה ממני. כאילו, מי אני כבר? אני כולה בן אדם, בסדר, אז אני מעלה סרטונים ליוטיוב, כאילו. מה, אני לא איזה מפורסמת כאילו או משהו? כאילו שיואו. אני פשוט פשוטת עם, אני חלק מהעם. וואי, זה כל כך כיף לפגוש צופים, בא לי עוד. נו כבר, תזהו אותי, תזהו אותי. מ-